בטח אתם אומרים לי, זה לא אמור להיות שלק. המגושים שלנו כולם כנוס ויום הם בשולה, בביקורת על שולה. מי שמכיר את משחק המחשב... טוב, עדיף ככה, זה... המשחק הזה הוא שולה הפרחים מהיוץ. מי שמכיר את שולה המקושים, המשחק הזה שונה. הוא אותו משחק, שאף אחד לא יחשוב שזה משחק שונה. המשחק הזה יכול להיות דומה לשולה המקושים אם אני לא הייתי משנה אותו. מה שאני די מנסה להסביר לכם, שהפכתי את שולה המקושים למשחק חדש. כאילו יצרתי משחק ממשחק אחר. כבר מרגיש לי מוזר, לא? תאמינו לי שאני חושב על רעיונות, קודם מסתמך בקדם. טוב, מה שאני יודע, ברגע שאתה גומר את המשחק, בדיוק נשאר לי שלוש, ברגע שאתה גומר את המשחק, יכול להיות מה שהופיל עליך כמו סטארט-אפ. סטארט-אפ, מי שמכיר, סטארט-אפ. שיט, למה עשיתי? אוקיי, אפשר להבין דבר אחד. אם תלחץ על תתחיל משחק, תתחיל מחדש משחק זה, אז תוכל לול. אבל אם תעשה משחק. וואו, זה מה זה קל. זה מה שקורה שאתה פותח את הפה הגדול שלך. אני אומר, אל תפתחו פה גדול, רק פה קטן ויפה. מי האידיוט כאן? אני האידיוט כאן. אוקיי, מה הרעיון שלי? לעשות ביקורת על משחק. על משחק יפה. כפי שאני מכיר את משחק, אני גם אעשה על זה, אבל אני חושב, נתחיל משחק זה. אוקיי, מה המטרה שלי? היום אנחנו עומדים לעשות ביקורת ספיישל. זה אומר שאני אקח היום את שולם, את שתי השולות. שאני יכול לשנות רק אם אני ארצה. לפני שאני אומר כמה אני נותן שולה פרחים, בואו נשנה קצת את הסטארטה. את החל מחדש משחק זה, שאני מראה שולה מקושים פלוס קצת. עכשיו תשימו לב איך זה פועל. אותו משחק ידידותי על מקושים. שזה מאוד קשה, שזה מאוד מפחיד. היום אנחנו בביקורת הזאת נעשה א', למה שאת שניהם? כי אני חושב שיהיה לי דעות על שתי המשחקים. מה אתם? אז כן. משולה הפחים, הפחים הפך, שינו לשולה המקושים. וזה ספשייל משחקי המחשב. אפשר להבין שאני שונא את רעש הפיצוצים ועדיף יותר את זה, את גן הפרחים. תסתכלו, אם לדוגמה אני אתפוצץ על ידי, רואים שהפרחים נהנים. אם לדוגמה נעשה סטטיסטיקה, אפשר להכין פה את הרמה. ועכשיו בואו נהיה קצת יותר ספייג'ימבים, נבלבל את זה. עכשיו מי שלא רואה את הסרטון הזה ועושה דבר כזה, איך אומר? וואי. אני את אידיוט. אבל אפשר לעשות את זה ככה. אז נגידו, יש פה מקושים. פרחים גאים. אבל אני משחק בשולה מקושים. בגלל זה תמיד אני אוהב לשנות את זה לירוק. בכלל סגנון משחק ולא הרבה אקריות. איי, זה בחר לי אקראי. אם תרחצו על אקראי, זה יחליף לכם. חוץ מזה, אוי, רואים? הוא שינה את זה. הדבר הזה מאוד ערמומי והוא די עושה את הדברים האלו. גורם לנו לחשוב שזה משחק שונה. וקורא דרך כלל, בא לחפש פרח.
עכשיו תסתכלו מה העניין שלו. עכשיו זה יהיה מקושים. כי עכשיו אני לחץ על פק שני אחת, האחבר שני מתחת לחוט. שונא את זה. עכשיו בואו נלך פסק. או, עכשיו הוא הגיוני! הנה, אפשר להגיד שאני עכשיו אתן... לא. אפשר להבין עכשיו שאני עכשיו אתן את המשחק הזה. שולם פרחים מקבל 10 מתוך 10. לדוגמה, אבל שולם מקושים מקבל 8 מתוך 10. אבל זה אותו משחק, אתם אומרים לי. שולם הקושים הוא משחק רועש, אבל משחק הפרח, אבל שזה עם פרחים וזה ירוק, מרגיש כאילו אותו הלכת לגינה, אתה דורך על פרחים ואסור לך. רק שנייה, חזרנו. וכן, שולם הקושים מקבל 8 מתוך 10, אבל שולם הפרחים לדוגמה מקבל את הציון היפה ביותר ששמע. 10 מתוך 10. אל תעשו דברים מטומטמים כמוני. הנה 3, וברכים. ברכי דיאליק. ועכשיו נשנה משחק. אני תמיד משחק. משחק שוב. והנה עכשיו אני הכי יפה. תשימו מה אני עומד לעשות. אם אני אעשה את זה ככה, תסתכלו איזה רעש יהיה. כמו טילים. נשתמש בזה. אז כן חברים, 10 מתוך 10, ושאני מראה, ו-8 מתוך 10. ביי. רק שנייה אחת. ביי.